רעות. אני ליאל. אזהרה רשמית. זה הולך להיות סרטון מאוד מאוד חופר. אז הסרטון היום הולך להיות התחדשויות מהזמן האחרון. אם אנחנו עם אותם בגדים, אותם דברים. זה אנחנו מצלמות שתי סרטונים ביום. ברצף. אין לנו כזה זמן, אז נפגשנו וצילמנו. סנאפצ'אט, אינסטגרם, הכל למטה. תעשו סאבסקרייב, או אם אצלכם זה יירשם כמנוי, הרוב זה יירשם כמנוי. אצלי זה יירשם. אז כן, ו... מה עוד רציתי להגיד? לייק אם אהבתם את הסרטון, וגם אם לא, תעשו לייק. תגובות למטה. תגובות תעשו למטה. כל מיני שאלות, בקשות, תגידו לנו איזה סרטונים לעשות. אז זה הכל אוהבות מהאבה. בואו נתחיל בסרטון. אז אני אראה קודם את כל הדברים שאני צריכה להראות, ואחר כך להתראה את כל הדברים שלה. הדבר הראשון זה מברשות מביוטי קר שהתחדשתי מהם. זה אני לא יודעת, כאילו יש פה הרבה פלאפיות לגבות, כאילו למלא גבות, לסרי גבות, לברונזר, להרבה. אז זה המברשות בערך, וכאילו אני לא ארחיב לכם יותר מדי. אם מישהו זה מעניין, אז אולי נעשה סרטון מברשות. המברשות שלנו. מברשות שלנו, אז זה יהיה בסרטון מברשות. אז אני לא אתחיל לחפור לכם, אבל מברשות של ביוטי קר. בוא נגמור ביוטי קר. זה המסרק הקטן שלהם, שהוא נראה ככה, קטן כזה, מסרק. כן, רעות. היי, זה מסרק והוא לא טוב, כי הזה שלו זה חד כזה וזה כואב, אבל כאילו אם יש לכם איזה מחליק או פן, אז הוא טוב, אבל אם זה שיער גלי, טלטלי, אז הוא גרוע, אבל הוא סבבה גם לבית ספר כי הוא קטן. התחדשתי בתיק מסקופ שנראה ככה. ככה שיש בו שלוש תאים, הגדול, הבינוני והקטן, והוא ממש חמוד וקטן וקומפקטי. קומפקטי זה קומפקטי קטנקי כזה. נעבור ללאקים. אם אתם רואים, אני כל שנייה משחקת עם זה. כן, שם הם כן, אחותי התקשרה. הדברים הבאים זה לאקים של סופטאץ' שבאו בשלישייה, מיני כאלו, צבעים ורוד, צהוב, ירוק כזה ושקוף, ממש יפים. ותאמינו לו, לק של פנדורה. נכון, מוזר, מוזר, אבל לק של פנדורה. התחדשתי ב... כל הפלטות והדברים שתראו, זה הביאו לה מחול. זה של בנפיט, פריימר. פריימר של בנפיט, הוא טוב, כתוב פאוור, נראה לי זה פאוור, פרופסיונל, כן, זה פאוור פרופסיונל, אז זה, וזה ממש טוב, זה לא, זה בצבע, זה לא בשקוף כמו הבייבי סקין, בייבי סקין, של מייבי, לין. אז זה של ביוטי קר לגבות, שהוא מעולה, אין מה להגיד עליו. ועכשיו לפלטות, מלא פלטות. הראשונה היא של טו פייס. טו פייסד. טו פייסד. רגע. אוקיי. אז זה הפלטה. הקו פה יצא לנו ואנחנו לא מוצאות אותו, אבל זה של טו פייס והשתמשנו. אני השתמשתי ואחותי השתמשנו בזה, וצבעים ממש יפים. וזה לא השתמשנו. צבעים ממש יפים. ויכול להיות טובה יותר. נו, יא חפרנית, את חופרת פה איזה שעה. רגע, אני יכולה לראות את זה? דקה, לא. קיסה, פישה. אין לי פה, יש לי מוצר פה אחד. זה פלטה
שלא רק עם הפריימר לעיניים שלו רק, שהפריימר הזה הוא בצבע לבן כזה והוא ממש טוב, הוא קטנצ'יק, והפלטה של לא רק, ככה, צבעים כאילו כאים ובהירים, ואני יכולה לצבע הבורד הזה הוא פשוט מושלם, והפלטה של לא רק. כאילו אני לא אגיד לכם אהבתי או לא אהבתי, כי הבאתי את כל הדברים שאני אוהבת והתחדשתי. זה שתי פלטות של קט ון די. קט ון די. זה הזהב זה של הצלליות. של הצלליות ממש יפות. והשני זה של, והכסף זה של קונטור. קונטור ממש יפה. ודבר אחרון שזה כמו לפטופ כזה. לפטופ. אין חברה כזה. איזה, אין איזה חברה, פשוט ראינו את זה בחול וממש התלהבנו. אז... אתה יכול להביא עולה, אבל בסדר. איי! וואי, איזה מוש. מה זה קשור? זה הטבע הכי לא קשור בפלטה, הסגול הזה, אבל כאילו... אולי לשבור. זה... כאילו אין על זה פלטה, זה פשוט שחור. אין על זה פלטה. אין על זה שצר חברה, אבל זה שחור ו... כמעט הוצאת לי עין. הצבעים פשוט מושלמים ו... וזה מה שהתחדשתי. ברוך השם, גמרנו איתך. עכשיו דברים שלי אלף. כן. אז אני, לי יש יותר בגדים ודברים כאלה. אז אני התחדשתי בפלנסטון. לא יודעת אם זה מעניין, אבל פלנסטון. איך? אף משהו. זה אמת מדהים. לא, עשית ככה. נו כן, זה אף כזה... אף לבן, הוא מתותב. אף? אבק. לא משנה. אז זה פלונסטון. תוכלת לי את זה פה. לא נורא. אפשר להשיג את זה כמעט בכל מקום. וזה יהיה אמיתי. אבל זה גם נעליים. זה סוג של... מקסטרו. סניקרס. סניקרס. אז הם מקסטרו, כל נעל כזאת עולה 80 שקל. בלנסטון עלו 500, אבל בסדר. אז זה של קסטרו, זה בורדו שהן מהממות, ואלה מין עם דוגמאות כאלה ממש ממש יפות, שחור לבן, וכן, כל אחת עלתה 80. אז אוקיי, אני לא מזה. אז לאיקאה יש מין ברים כאלה, שם יש לי איזה. כאילו פוסות כאלה לבנות. איקאה זה לא ממש מקום שנגיש ללכת אליו כל יום, אז רציתי ממש כאלה, ואמא שלי הייתה בארמון לבית, והיא ראתה כאלה, אז היא הביאה לי, אני לא יודעת כמה רעלה, כל אחד כזה, אבל הם יפים עם שמות. הם לא נראים יקרים, אבל... והם מפלסטיק, אז יש שם מברון. של איקאה זה גג עד 15 שקל בקטן גדול. אוקיי, אז אני אעבור ללין. מלין? אני עושה את זה מהר, כן, זה מלין. דקה. אז זה הגיע במין מערז שאבא שלי הביא לי לחנוכה, עם עוד כסף. אז זה היה מין דברים שיש לי גם פה, דברים שלי, עם שתי מגבות לפנים לבנות ועם בושם כזה לאוטו ועם מין דבר כזה קשה שרשום עליו ללין שמשפריסים את הבושם ואז עושה כזה ריח טוב בכל האוטו, וזה מין סידה של תפוח ושמנת, ואני לא, אני התערפתי על הדברים האלה. זה סבון ידיים, לא, אני יכולה לריח הזה, וזה הקרם ידיים, וזה הדבר הזה גרם לי לשים קרם ידיים. פשוט לא אכלתי לוותר על הריח. מה, שקוף? לא, מין דברות כזה. ולאחד מהם יש ריח... למה צריך להריח? ולאחד מהם יש ריח שיותר של שמנת מתוקה. אז כן. זה. דבר משהו. גם נראה כמו שמנת. ממש יש לנו ריח של תפוח ושמנת. ידיים. אוקיי. אז דבר הבא כזה, פתחתי את הקופסה וזה וזה. ממש רגש, כי זה נראה מין משהו מיוחד, אבל... בתכלס זה לא. זה, שזה כזה ככה, אתם רואים, ואז פתאום יוצא מזה משהו, מין קופסה כזאת, וזה פתאום כזה, ואני אמרתי, יורו, מה זה הדבר הזה? ואז גיליתי שזה בושם לבית. ריח טוב לפחות? כן, זה מאותה סדרה. אין לזה ריח. אוי, סדרה טוב. זה מאותה סדרה כזאת של ריח טוב, אבל כן. אז זה הדברים שהגיעו לי בתוך זה. אז נעבור לדברים הבאים, נשאר לי עוד 3 מוצרים. איף! אז בואו נמשיך עם מוצר האיפור. אני יכולה לדבר רגבות, אז קניתי את זה של רויאל. זה כזה לגבות.
לא, אז למה זה? מסקרה על גבות, שכחתי. היא אמרה שהיא יכולה על גבות. היא אמרה שהיא יכולה על דברים לגבות. מסקרה לעיצוב גבות של אוריאל פריז, מסקרה ג'ל בעיצוב סיבים המעניקה מראה מלא ועוצמת לגבות. כאילו, צריך לפרסומת עכשיו. כן, ברור. פרסומת ל... עכשיו דקה, אני לא יודעת איפה רשום את הצבע. בורדו, איי. בורדו, ברור. מדיום דארק. מדיום דארק. זה מדיום סלש דארק. That's it. הדברים הבאים זה... זה... שרבת אותו לסוף. כן, עשיתי אותו בסוף. זה הפילינג לפנים של מר אנד מור, אני לא יודעת איפה אפשר להשיג את זה, או אצל הקוסמטיקאיות, או אצל... באינטרנט. התעייפת את זה. אני מקבלת מחברה שמביאה את זה לאינטרנט. ושלי עומד לי, די! לא, תראי. את עשית 5 דקות, אני עדיין ב-4. שקט. יש לך חצי שעה. אז זה ממש טוב, זה בעצם פילינג לפנים ושלי עומד לי גם הרס. תעצית. אוקיי. ואחרון חביב, זה הדרי שמפו של בטיסט, אתמול קניתי אותו. איתי. שורח כאילו, אומייגה. ככה לעשות לך בתוך הפה. הוא כל כך טוב, אבל הוא פשוט עושה לבן. חבל שאתם לא יכולים להריח. הוא פשוט עושה לבן, כאילו, מפה זה עושה לבן. אתמול אני ויעין בקניון. ופתאום אני שמה את זה כאילו... תראו את זה בבלוג השבועי שנעשה, והיא שמה את זה בשירותים, ופתאום כל זה היה לבן. אז הדרי השמפו של בטיפס, זה בניחוח דובדבן, צ'רי, וזה סבבה, הוא דווקא נותן נפח, שזה משהו שאני דווקא אוהבת, אבל צריך לשקשק אותו מלא, כי הוא עושה לבן. לבן. אז כן, that's it. היא גם ראה עם הדברים שלה. אז זה הסרטון, סרטון, בפרה. אולי נצא עם עוד סרטון עכשיו. ונחזור, אני צריכה ללכת לחיר הכוס. טוב, תקשיבו. אז... תעשו לייק אם אהבתם. אם אהבתם את הסרטון, תעשו לייק ו... וואי, זה ממש נראה כמו לייק, בגלל הזה, זה מין חולצה כזאת עם ככה. הנה לייק. אז אם אהבתם את הסרטון, תעשו לייק ו... לייק. תעשו, יירשם כמנוי. תגידו למטה בתגובות, איזה סרטונים טוב. כל מיני הערות, תגובות. נשמח לשמוע, רעיונות לסרטונים בכיף יתקבלו. ושנגיע ל-100 רשומים, הולך להיות הגרלה מטורפת. מטורפת? הגרלה. סתם. הגרלה מטורפת. סתם, הגרלה מטורפת בגלל שזה הגרלה הראשונה בערוץ. תעשו יירשם כמנוי או סאבסקרייב. מה שבא לכם? סאבסקרייב. אז זהו, אוהבות אתכם. סאבסקרייב יותר מגיע. ביי.